שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט שלנו, מסיבת התה. תשמעו, מפה לשם אנחנו כבר בפרק 37, זה ממש יפה. וואי. אנחנו מעט חוצים את ה-40, אבל את האמת ביותר מדי זמן. למרות שעכשיו אנחנו כאילו... צריכים לעלות את הקצב, דניאל. דווקא עכשיו אנחנו מתמידים. להגיע לפרק מספר 100. אנחנו נגיע. אוטוטו, עוד חודש. עוד קצת. לא עוד חודש. לא עוד חודש, גזמת. עשיתי עוד חישוב כמה לא טוב. חודשים. היא לא ישנה בלילה, תסלחו לה, נכון, אני באמת לא ישנה מקלות. בלילה. נכון. גם התלוננתי על עוד כמה דברים קודם, צרות שלי לא חשובות. בואו נדבר על צרות אחרות. אז נתחיל על מה היינו מדברים אם לא היו צרות? לא יודעת, רק על דברים טובים. נכון, אבל זה משעמם. לא, המחול לא היה קיים אם לא היה צרות. נכון. זה מה שתמיד אומרים על שמרנים, כן. בואו נדבר על בן שפירו. אחלה גבר. כן, את האמת היא שאוב, לא יודעת מה רוצים. מה הקטע? כאילו, מה... כן, בוא נגיד עליו מילה, סתם בשביל כאילו, הוא יזם, פובליציסט, גבר על, יש לו את הדיילי ווייר. ממש מהר. ממש מהר. אי אפשר להקשיב לו ב-1.5, זה לא... הוא יהודי גאה, חובש כיפה, יש לו באמת דיילי ווייר, אני חושבת שזה אחד האתרים הכי מושמעים שיש, יש שם כאילו הרבה תכנים, לא רק ה... מה עם הדיילי ווייר הישראלי? כאילו זו שאלה אמיתית, כן? מתי יהיה פה איזה... נכון, אנחנו מתיימרים להיות... זה סוג של, בקטנה. כן, יש לנו את ארגמן פלוס, זה כמעט. אבל הוא וג'ורדן פיטרסון משתפים פעולה. קיצור, מדובר בבן אדם מאוד מאוד רציני. אפשר לא להסכים עם דברים שהוא אומר, אבל אי אפשר לזלזל, אני חושבת, בחשיבות שלו בקהל ארצות הברית. יש לו באמת מיליוני מאזינים, והוא אחד הקולות הכי חשובים שיש היום לימין השמרני בארצות הברית. והוא נבחר להדליק משואה, ואז מה קרה בישראל? הפלות. הומופוב. הפלות. שונא הומואים. כן. צריך לבטל. בדיוק אני עושה את... סיור ההלקאה העצמית שלי בעיתון הארץ כל בוקר, רק כדי להבין מה הולך בזה, אז כמובן שכבר הייתה איזה טור דעה של איזו מישהי מכזה ארגוני אנשים, של איזו יריקה בפרצוף של חצי מאוכלוסיות המדינה, להביא לאיזה מתנגד הפלות, מישהו ששונא נשים, איזה מגוחך, נכון? כאילו... אם כי באמת העמדה שלו על הפלות בעיניי גם תמוהה, אבל בסדר, נשים את זה בצד. כאילו, מה הקשר? את מי זה מעניין בהקשר הזה? כאילו, אנחנו עכשיו נתחיל לבדוק כל מי שמקבל את הפריבילגיה להדליק משואה, מה הוא חושב בכל סוגיה שנויה במחלוקת. ואם הוא מעצבן אותי בסוגיה הזאת, לא יודע, בדת ומדינה, אז זהו, אנחנו נתחיל לפסול אנשים על הדבר הזה. העובדות בסוף הן מאוד מאוד ברורות. בן שפירו הוא אחד דוברים הפרו-ישראלים החשובים ביותר בעולם האמריקאי, הוא משפיע על מיליוני אנשים, אוקיי? הוא פרו-ישראלי והוא פרו-ציוני, והוא אוהב ישראל והוא אוהד ישראל, ואנחנו צריכים עוד אנשים מהסוג שלו, ולפסול אותו רק בגלל שהאמונה הדתית שלו מכתיבה לו, שוב לטענתו, כן, עמדות כאלה ואחרות בסוגיות של הפלות, זה באמת כאילו, זה בעיקר מעיד על האנשים שמוחים על הדבר הזה, כן? כלומר, השאלה מספר אחת, מה אתה קודם? האם אתה קודם כל יהודי וציוני, כן? ולכן הדברים האלה הם מה שחשובים לך, כן? כלומר, איך הפעילות שלו משפיעה על המדינה היהודית, או האם אתה קודם כל פרוגרסיבי, או האם אתה קודם כל תופס את המציאות מהמשקפיים המגדריות. האם אתה קודם כל תוצר של האקדמיה בת זמננו, ואז זה מה שמטריד אותך, כן? זו קבוצת הייחוס שלך, כן? כאילו, החברים הפרוגרסיביים שלי, כן? שמפגינים באמריקה נגד בן שפירו. אז אני באמת חושב שזה בכלל נורא מביך, כן? אגב, אני בטוח שאם הוא ייחשף לזה, סביר שהוא כבר נחשף לזה, הוא היה ממש צוחק על זה. הוא בטוח נחשף לזה, כן. הוא גם אמר שהוא יגיע לשים משואה, וגם כל האמירות, נגיד, נגד הומואים וכאלו, זה בכלל, הרוב האמירות האלה מיוחסות לסיפור הזה של הטרנסג'נדרים ודברים כאלה, ושומו שמיים איך הוא מעז להגיד שהטרנסג'נדרים הם לא נשים. שזה גם מוביל אותנו לנושא הבא, שהוא באמת קטע כאילו, בית המשפט העליון בבריטניה הכריע שטרנסים הם לא נשים. בעצם, וכששואלים מי הוא גבר או מי אישה, מתייחסים רק למין הביולוגי, ויש לזה כל מיני השלכות בעצם על מדיניות. אז... כן, הייתה שם סוגיה שהגיעה לפתחו של בית המשפט העליון, סביב הפרשנות למה שנקרא The Equality Act. בסדר, הביאו שם איזו חקיקה, שכללה התייחסות מאוד מאוד נרחבת לשוויון, בסדר, חוק השוויון, ובית המשפט היה צריך למעשה לפרש, כן,
למה המחוקק מתכוון, כן, כשהוא מדבר על שוויון, מה נגזר מהדבר הזה, אוקיי, ומה אנחנו עושים בנוגע לגברים ביולוגיים שמחליטים, או שמכריזים, או שמתחילים תהליכים שמשנים אותם לנשים, בסדר? ומה הנגזרות של זה בנוגע לסטטוס של נשים, בין אם זה בספורט, או בין אם זה בשירותים אחרים והכל. מרחבים ציבוריים, נכון, אין איזה סוף. באה קבוצה של נשים, כן, שגילתה הרבה מאוד תעוזה ואומץ, ואמרה, אוקיי, אנחנו לא נגד טרנסים, והכל טוב, צריכים להיות שווים בפני החוק, אסור להפלות אותם, אנחנו רוצים אבל להגן ולשמור על ההישגים שלנו כנשים. אנחנו רוצים לשמר את ההבחנה הזאת, כן? זאת חלק מהייחודיות הנשית, זה גם שיש מי שהם לא אישה, כן? ולבוא ולפגוע ולדחוק החוצה את הסוגיות, בין אם זה בכלייה, בבתי כלא, בין אם זה בתחרויות ספורט וכן הלאה וכן הלאה, זו באמת בעיה. עכשיו, זו הייתה ממש, מי שעוקב אחרי הסצנה בבריטניה, זו הייתה ממש תגובה עממית. כלומר, האנשים האלה התארגנו מלמטה, וממש עשו את כל המאבק עד שהם זכו באמת בדעת רוב מוחלט, כלומר, זה היה קונצנזוס גם בקרב השופטים, בנוגע לדבר הזה, וזה באמת הראה גם הרבה מאוד התקרנפות שלה ממסד הפוליטי הבריטי. פשוט רואה איך פוליטיקאים בריטים, כמובן מהלייבור, אבל גם מהקבוצות השמרניות, פשוט מפחדות להגיד דברים שהם די טריוויאליים ודי בנאליים, כן? כמו שטרנסים הם לא נשים מבחינה ביולוגית, ואנחנו צריכים לשמור על ההבחנות האלה. לא יודע, אם המחוקק רוצה להביא איזו העדפה מתקנת לטרנסים, אפשר לבצע את הטיעון הזה, כן? אבל באמת הניסיון לטשטש כל גבול, כן? והניסיון למסגר את אלה שמתעקשים על ההבחנות כהומופובים וטרנסופובים וכן הלאה, שוב, זה החברה המערבית, בעיקר הליברלית והפרוגרסיבית, כל כך הקצינה, כן? השיח הפך להיות מטורף. אתה מסתכל על זה, אתה אומר, מה קורה פה? איך זה יכול להיות שקבוצה כל כך קטנה זוכה לכזה תקשורתי, לכזה הרבה תשומת לב? עכשיו, זה לא שרוטפים ברחובות טרנסים, כן? זה לא שיש לנו פה פלוגות צער אוקיי, האם אתה טרנס ואנחנו לא יודע, אנחנו נשפיל אותך ונקה אותך. עכשיו, אני לא אומר שהחיים שלהם הם קלים, בסדר? זה קשה להיות שונה, בצורה הכי רדיקלית שאפשר, כן? אבל אני באמת לא מבין את הבאז סביב הדבר הזה, ושוב, מפרספקטיבה שמרנית, אני חושב שזה בסדר גמור וזה לגיטימי, הרוב ייתן את הטון בשאלות של חברה ותרבות וגם מגדר, בסדר? אנחנו תמיד מדגישים את זכויות המיעוטים, נכון? זה כאילו הפך לסוג של גביע קדוש. אפילו שאנחנו מדברים על דמוקרטיה, נכון? אז כאילו, אגב, בהערה, כן? איך אני יודע תמיד לחשוד באנשים שמדברים בשם הדמוקרטיה, כשהם אומרים לי, קודם כל, הדמוקרטיה היא לא רק הכרעת הרוב. איך אני שומע את זה? אני כאילו, כל הסנסורים שלי נדלקים, אני כזה, אוקיי, איפה הקאץ' פה? זאת אומרת, דמוקרטיה היא קודם כל ולפני הכל הכרעת הרוב. זה המהות. זה המהות של העניין, ולרוב יש זכויות לא פחות מלמיעוט, ולכן חשוב מאוד שניקח את כל הבאז הזה בפרופורציה הראויה לו. סתם בא לי לספר משהו בהקשר הזה וגם בהקשר הקודם, שגם השיח הזה מונע להתייחס לפעמים לבעיות שהן באמת בעיות אמיתיות. אני הייתי מדריכה באיגי, הייתי בכזה, לא כי אני... משנה, הייתי באיזה ארגון שקוראים לו יוניסטרים, ארגון מאוד מאוד חמוד, והייתה לי קבוצה שהיא קבוצה של איגי, שבגלל שהמנכ"ל היה, הוא היה הומו, הוא רצה שתהיה קבוצה של איגי וזה, סבבה. והיה לי ילד ממש ממש חמוד, שהיא בעצם הייתה ילדה, שיום אחד, במשפחה כזה מפורקת וזה, החליטה שהיא בן. ועכשיו, אני בתור, כאילו אין לי ניסיון באמת טיפולי וזה, אבל בתור מישהי שהיא כאילו דמות חינוכית, איך אתה מתייחס לדבר הזה? עכשיו, עם הזמן גיליתי הוא משקרת לגבי כל מיני דברים, והבנתי גם שהיא מגיעה ממשפחה מאוד מורכבת, אבל עצם זה שהיא כאילו החליטה עכשיו, שכאילו מי שיקראו לה X קוראים לה Y, ואנחנו עכשיו מתייחסים בזה שהיא טרנסג'נדר או טרנסג'נדרית, זה מונע ממני להבין את הבעיות האמיתיות של הדברים שקורים שם. עכשיו, ויש צדדים לא טובים לפעמים לשיח הזה, כי יש כאן כל מיני דברים שיכולים לקרות, וזה מורכבות, ומותר להגיד לפעמים. כאילו, כן, מה שקורה עכשיו זאת בעיה שהיא בעיה שקשורה לדברים אחרים, והביטוי של זה שאת מחליטה עכשיו שאת טרנסג'נדרית. קיצר, זה באמת נושא מורכב. אני באמת חושב שזה סוג של דיני נפשות, כלומר, האנשים שנמצאים בדבר הזה,
חווים משברים אישיים קשים, מאוד. שמתחים עם המשפחה ועם החברה. לפעמים מעודדים את זה מדי. ברור, ולכן אני אומר, אני לא מדבר על אף מקרה ספציפי ומקרה פרטני, ובאמת אנחנו צריכים כולנו להיזהר כשאנחנו נוגעים בדבר הזה. אבל כשאנחנו באים להעריך ולבקר את המבנה החברתי שלנו, כן, אם שנייה נחשוב על זה כמעין סוציולוגים, כן, או מעין אפילו מדעני מדינה, או כאנשים שמבינים שרעיונות מתחרים שונים מנסים להשפיע על הציבור, כן חשוב שנגיד מהי העמדה השמרנית הכי בסיסית. והעמדה השמרנית הכי בסיסית באה ואומרת שההבחנות בין גברים לנשים, בין זכרים לנקבות, הם בסיסיים, הם מהותיים, הם ניצבים בלב ליבה של התרבות המערבית, כמו שאנחנו מכירים אותה. שוב, זה חוזר ספר בראשית, כן? אנחנו לא יכולים לדמיין, קשה לנו לדמיין את החברה שלנו בלי ההבחנות הקטגוריות. אלה ההבחנות שמולידות, לא רק חלוקת עבודה חברתית, אלא גם תאים משפחתיים יציבים, וחברות אזרחיות חזקות וכן הלאה וכן הלאה. לכן אני אומר, מי שבא לטשטש את הדברים האלה ולקעקע אותם, בהרבה מאוד מובנים, זה סוג של חתירה תחת היסודות של התרבות המערבית, לא פחות מקומוניזם בשדה הכלכלי, או מרעיונות טרנס-לאומיים בשדה הפוליטי, או לא יודע, אפילו אקטיביזם שיפוטי אנטי-דמוקרטי בתחום המשפטי. כלומר, אפשר לפגוע בחברה המערבית, כפי שאנחנו מכירים אותה, בהרבה מאוד דרכים וצורות, ואני חושב שהפגיעה בדבר הזה היא באמת אולי הביטוי או הסממן הכי רדיקלי שאפשר להעלות על הדעת. הרי אם אתה חושב שגם הרדיקליזם של שנים קודמות, מרקסיזם הקלאסי, נכון? שהוא בא לפרק ובא לפגוע בתא המשפחתי, נכון? אפילו בקיבוצים, כן? של להוציא את הילדים מההורים ולבצע הלאמה של הדבר הזה. שוב, אנחנו מזהים את זה כמשהו רדיקלי, נכון? אנחנו באים ואומרים, בוא'נה, היה פה איום לא רק על אמצעי הייצור שלנו, היה פה איום על הסדר החברתי עצמו. עכשיו, אפילו הם לא העלו על דעתם, כן, להטיל ספק בהבחנות בין זכרים לנקבות או בין גברים לנשים. כלומר, שתביני עד כמה הדברים האלה הולכים רחוק בכל מה שנוגע למבנה ולסדר החברתי שלנו. בסוף פשוט הרבה מאוד פרטים משלמים מחיר על דברים כאלה שקורים, כאילו דברים תרבותיים. טוב, האפיפיור מת. אני לא יודעת עליו הרבה, אני רק יודעת שהיה לו כל מיני התבטאויות נגד ישראל לאחרונה, וגם שיצא סרט מאוד מאוד נחמד על האפיפיורים. כן אומרים שהוא היה איזה אפיפיור ליברל כזה, גם בהקשר של הומוסקסואלים וזה, בסדר. אבל אתה רצית לדבר על היחס שלו לישראל ולקפיטליזם. כן, מעניין, יש לנו מאזינים קתולים. יש קתולים בישראל? יש קתולים בישראל, מעניין. לא יודעת. אז לכל מאזיננו הקתולים שהם אולי יש בעצם. ככל הנראה אפס, אבל אם יש כאלה... הארמנים הם קתולים? אני לא חושב. אוקיי. אבל לא יודע, שאלה. לא, אבל קודם כל בואי נפגין סולידריות בין דתית, ונביע את תנחומנו. הוא היה אהוב, הוא היה אהוב. לקהל המאמינים, כאילו אין לנו, אנחנו אוהבים דת. אז נגיד את זה, אבל עכשיו כאילו, יש פה הרבה מאוד נקודות נורא מעניינות בעיניי, כן? בכל מה שנוגע לקתוליות בכלל ולאפיפיור הזה בפרט. אז קודם כל שימי לב, אני לא יודע אם הרבה מבחינים בכך, אבל נניח, האוונגליזם, כן? הוא הרבה יותר פרו-ישראלי, או עד לישראל, נניח, מאשר הקתוליות. כלומר, אני חושב שדווקא יחסה של הכנסייה הקתולית כלפינו, הוא הרבה יותר מורכב, אם לא נאמר עוין, ביחס לכיתות פרוטסטנטיות שונות. שאלה מעולה, זה קשור כמובן לפרשנות תנכית כזאת או אחרת, כלומר, האם אתה תומך בסוג של תיאוריית החלפה מלאה, כן? כלומר, ישראל הישנה מתה והיא סוג של עדות, כן? לברית הקודמת של אלוהים, אנחנו עכשיו... או האם אתה כן רואה קשר מאוד מאוד הדוק, כן? בין ישראל החדשה לישראל הישנה. יש לנו מאמר של חברנו תום זיו, באמת בשילוח, שבדיוק עסק בדבר הזה. וגם הוא התארח פה בפודקאסט. נכון, אבל אם נשים את זה שנייה בצד, אני אגיד שהאפיפיור הזה הוא מעניין משתי סיבות. קודם כל, הוא הפגין הרבה מאוד דעות מאוד פרוגרסיביות, כן? ביחס לכנסייה. זה נורא מעניין, כי נניח בשיח האמריקאי, מי שעוקב, הרבה פעמים קבוצות פרוגרסיביות שונות ניסו כזה לנחס את הכנסייה לצד שלהם, לבוא להגיד, הנה תראו, גם האפיפיור, אפילו האפיפיור, כן, אומר ככה וככה על הומואים ולסביות, אפילו האפיפיור אומר משהו על האקלים, ואפילו האפיפיור אומר משהו על עזה, נכון? עכשיו, זה... מצד שני, היו הרבה מאוד ביקורות מצד קתולים שמרנים על האפיפיור הזה. כלומר, הוא היה... הרבה מאוד קתולים שמרנים רואים באפיפיור הזה כמי שהמשיך את השחיקה
של הסמכות הכנסייתית בשאלות החשובות ביותר. כי אם את חושבת על זה מזווית קונסרבטיבית, מה למעשה תפקיד הכנסייה בעולם פרוגרסיבי? שאלה כבדת משקל. האם הכנסייה צריכה ללכת עם הזרם, או סוג של ללכת עם הזרם, אבל פשוט בקצב יותר איטי? אז כאילו כל מה שנניח האקדמיה מאשררת, הכנסייה תאשרר כעבור 20 שנה? או האם הכנסייה צריכה להציג חלופה, כן? או דווקא לעמוד על העקרונות שלה וזה. סתם אני אביא דוגמה בכל מה שנוגע לנישואים חד-מיניים. אז אחד מהרעיונות איתו, כזה, האפיפיור התבטא ובא ואמר, מי אני שאשפוט? משהו כזה. עכשיו, אחי, אתה אפיפיור. מי ישפוט אם לא אתה? לא? אתה לא אמור להיות נציג האל עלי אדמות, כאילו יש איזו דוקטרינה דתית שאתה אמור לעמוד מאחוריה, אז זו באמת דוגמה אחת. מהזווית שלנו הישראלית, אני חושב שהאפיפיור הזה היה, שוב, הוא לא היחיד, הוא ממשיך פה מסורת מפוארת, אבל מאוד מאוד בעייתי. כלומר, זה היה די ברור שיש לו דעה קדומה נגד ישראל, וכזה תמיד ניסה לרצות את שני הצדדים. קיצור, כאילו מהאום, וזה באמת אומר איזה משהו על הגשרים הלא מלאים עדיין שיש נראה לי בין מדינת ישראל לבין הכנסייה הקתולית. אבל בעיניי, התופעה הכי מעניינת באמת של הכנסייה הזאת, זה שמוקדי ההשפעה שלה זזים מאירופה. אז אנחנו עדיין מזהים כזה את האפיפיור כזה, לא יודע אם איטליה, אבל בגדול הקתוליות והרבה מאוד, והנצרות בכלל, כן, עושה חיל דווקא במקומות אחרים, בין אם זה דרום אמריקה, בין אם זה אפריקה, אז זה יהיה מאוד, מאוד מעניין לעקוב אחרי זה, לראות איך הדבר הזה מתפתח. העלה לי שאלה, אתה חושב כאילו, מעניין איך זה קרה, שהרי הכנסייה היא לא חשובה כמו פעם. נכון, פעם הכנסייה הייתה הרבה יותר חשובה. פעם הכנסייה הייתה על הטריטוריה שהיא משלה בו, כולל צבאות. זהו, אז אני כאילו תוהה, זה בעצם, זה מה? זה משהו אפולוגטי כזה על העבר, או שזה כאילו... איך זה קרה ככה? שמי להיות המוסד החשוב של העולם, הם הפכו להיות... לא, תראה, יש פה סיפור היסטורי הרי ארוך מאוד, נכון? השבר המרכזי הגדול זה היה רפורמציה, נכון? שכאילו, אנשים נוצרים מאמינים באו והטילו ספק באמת בסמכות של האפיפיור, כן? ואז יש לנו את החלוקה הזאת בין פרוטסטנטיות על הכיתות השונות שלה לבין הקתוליות. אז כבר היום, זה כבר מאות בשנים שהאפיפיור בעיני חלק מהנוצרים, לא רק שהוא לא נתפס כסמכות העליונה, אלא הוא נתפס כסוג של השחתה אפילו, כן? של הגוספל, כאילו, המקורית של ישו. אגב, זה מתח כזה בתוך הכנסייה. תדמייני שנייה את ישו. אין עושר, כן? אין עוצמה גדולה, נכון? האדם אביון, אני, כן? שמציג במידות הטובות שלו את הבשורה שלו. קשה ליישב את זה, כן? עם הוותיקן. עם הפאר, והזהב, והכסף, והמשאבים, והכוח, וההיררכיה המאוד מאוד גדולה. סוג של מתח מובנה כזה, כן? בכנסייה שמלווה אותה לאורך כל השנים. אגב, לא יודע אם עקבת, הייתה איזושהי שערה אחרונה עכשיו כזה, עם ג'יי די ואנס, כאילו, סגן הנשיא, שהמיר את דתו לקתוליות, שזה טרנד נורא מעניין. כן. כן, הרבה מאוד שמרנים באמריקה, סוג של מגלים מחדש את הקתוליות, כן? כי הם מצביעים על כך שהפרוטסטנטיות דווקא הולכת יותר בקלות, נניח עם טרנדים פרוגרסיביים, אז זה סוג של מנסים להחזיר עטרה ליושנה. כן, אז הוא נפגש איתו, קיצר, והוא ביקר אותו לא מעט על הגירה, וזה קיצר, סיפור שלהם. נרחיב על זה בהזדמנות. זה כאילו אין מספיק בעיות בזה, מה אני אעשה היום? וואי, הם קוראים מצחוק, באמת. טוב, עוד בהמשך לארצות הברית, אז יש לנו את טראמפ, שהוא ממשיך להשעות כספים מהרווארד. עכשיו, הסיבה, זה התחיל עם קולומביה, נכון? כאילו דיברנו על זה כבר, שהוא התחיל לעשות את זה עם קולומביה, אבל הוא דרש לא רק מקולומביה, הוא דרש מהרבה אוניברסיטאות, והרווארד פשוט סירבה. אמרה, כאילו, ומה הבקשה? כן, הבקשה הייתה לבצע שינויים לריסון מכת האנטישמיות. הם פשוט לא הסכימו, הם מדברים שמדובר במהלך פוליטי, ולכן הם לא מוכנים לעשות את זה, ומשלמים את המחיר. הוא פשוט, פעם אחרונה שקראתי, כאילו, מיליארדי דולרים, הוא פשוט... כן, למעשה טראמפ בא ואמר, הממשל בא ואמר, תראו, אתם רוצים את הכסף שלנו, את הכסף הפדרלי, כל טוב, אין בעיה, רק מה יש לנו תנאים. תנאים כוללים לא מהדברים, מלחמה באנטישמיות, סגירה של מחלקות של DEI וכן הלאה, אבל אחד מהתנאים, וזה נראה לי התנאי שעורר את
את המחאה הגדולה ביותר בהרווארד, זה היה דרישה לגיוון. גיוון במרצים, בסטודנטים, בחומרי הלימוד, על ידי איזושהי הקמה של ועדה בלתי תלויה, או גוף בלתי תלוי, שיהיה מקובל על הממשל, וכן הלאה וכן הלאה. ואז באמת הרווארד לקחו את זה לקטע של פגיעה מטורפת בחופש האקדמי, בא הממשל ומחליט לנו עכשיו את מי להעסיק, איך להעסיק, כל מיני כאלה. ואפשר ללכת, יש בגדול שתי מחנות, בסדר? שתי מחנות. מחנה אחד, אני קורא לזה מחנה שמפחד מרוחות רפאים, בסדר? רוח הרפאים הגדולה ביותר זה רודנות של הממשל, כן? יבוא הממשל וישתלט על האקדמיה, יהפוך את האקדמיה לפוליטית. בסדר? יש לנו אקדמיה, סוג של נטולת פניות ומקצועית שחוקרת, והנה בא הממשל עכשיו, ומתערב עם היד הגסה שלו, כן? סוג של תחשבי כזה על מקרטיזם, אבל על טראמפיזם, על סטרואידים, כן? ואז אנחנו נקבל הידרדרות במחקר וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי. אני לא מכחיש שזה יכולה להיות אפשרות, כן? בעיניי זה רוח רפאים, כי זה איום תיאורטי, כאילו, כל הפחדים מרוחות רפאים, אף אחד לא ראה רוח רפאים, זה בגדול, ככה אני רואה את זה. בחנה השני שאני שייך אליו, רואה אקדמיה פוליטית, שהוא שחטה מן היסוד במשך עשורים רבים. גוף פוליטי, שמקדם פוליטיקה, שעושה פוליטיקה, שמקבל כספים ממדינות אוטוריטריות, קטר, למשל, כן? ושחושב שמגיע לו. מגיע לו כסף. והוא יכול לעשות מה שבא לו, כמה שבא לו, איך שבא לו, והוא מגייס את השיח המקצועי ואת היוקרה המדעית שלו, כדי לפסול כל מעורבות פוליטית בדבר הזה. עכשיו אני אומר, אין אף תחום, לא בתחבורה, לא בביטחון, לא בכלכלה, שהיינו מקבלים לזפר כזה קנאי מטעם האנשים. הרי כל האנשים שבאים להגן על הרווארד, אלה אנשים שמעודדים ותומכים בהתערבויות ממשלתיות נרחבות בכל אספקט בחיים שלנו. מחינוך ועד כלכלה, whatever. חס וחלילה להציב תנאים להרווארד, מה התנאים? גיוון, כן? שנשמע עוד דעות, עוד עמדות, שיהיו מרצים שמאמינים בדברים אחרים, שהסגל שלכם לא יהיה תיבת תעודה שמדברת את אותם מסרים. רגע, זה לא אמור להיות מובן מאליו? כאילו, זה לא אמור להיות הדיפולט של האקדמיה? הרי לא מספרים לנו שהאקדמיה היא שוק של רעיונות? נכון? שאנחנו, ימין מתווכח בשמאל, תפיסות עולם מתחרות אחת בשנייה. יותר קל למצוא היום אנטישמים בהרווארד מאשר שמרנים, כן? כאילו, שמרנים, אתה לא יכול להיות שמרנים, אין, יש איזה אחד, לא יודע, דינוזאורים כאלה, כן? שכבר אין להם אפילו תלמידים שלא זה. ולכן אני אומר שאפשר להתווכח על הפרטים ועל הניואנסים, בסדר? אבל בסוף השאלה איפה הלב שלך נמצא, כן? איפה אתה מזהה? אז אני אומר ככה, זה או רוחות רפאים או זומבים ממשיים שנמצאים מחוץ לדלת. ואני לגמרי חושב שהגיע הזמן להילחם בזומבים, והאקדמיה לא תבריא את עצמה. יש לי אפס אמון בכך שהאקדמיה תצליח איכשהו להפוך להיות מה שהיא לא הייתה כבר 6 עשורים, זה פשוט לא יקרה. אז זה יש מי שמרוויח מהמצב הזה, וחושב שאולי המצב הוא רע, אבל זה רע במיעוטו. יש אנשים כמוני שאומרים, המצב הוא חורבן לגמרי במדעי הרוח והחברה, וטוב מאוד שהממשל עוזר אומץ ועושה את מה שצריך לעשות. יש כאלה שחושבים שבכלל אין מה לעשות, ומקימים פשוט מוסדות... שזה גם קשה, כי האקדמיה עצמה שמה רגליים, בין אם זה בארץ, בין אם זה בחול. מילא היה לנו כזה שוק, אפילו יותר מזה, על הרווארד. אם הרווארד לא הייתה רוצה כסף פדרלי, שיעשה מה שהיא רוצה. כן. כאילו, הכל טוב, אבל הם רוצים כספי ציבור, והם רוצים רגולציה על הקמה של מוסדות מתחרים וחלופים. שוב, כמו כל... הרי, זה ממש מצחיק. אני תמיד אומר, רמי לוי, אם הוא היה מתאם מחירים, נכון? הרשות להגבלים עסקיים, הרשות לתחרות, תכנסה אותו לכלא. ראשי האוניברסיטאות, אם הם מתאמים עמדות ביניהם, ומציבים מתאמים חסמי כניסה לענף, לא רק שלא עושים להם שום דבר, כן, למרות שהם משאים תחרות, זה להפך, נכון? הם מגנים על הענף. כן, אז אני אומר שכל מה שחברות צריכות לעשות, זה לבוא ולהגיד שהם כמו המל"ג, כן? הם עושים בצורה וולונטרית את מה שהמל"ג עושה על פי חוק. בוא נדבר על עוד משהו ממש מעניין שקרה. היה לנו דיבייט. הצלם פה הפיל איזה משהו. כן.
היה לנו לא רק צלם, הוא גם הפיק הרבה דברים. אלקנה, תבוא תגיד שלום. אוקיי. כולם מכירים, אני מניחה, את ג'ו רוגן, נכון? פודקאסט אחד המושמעים, ממש אחד המושמעים, כאילו אם לא הוא וכזה. הוא ארוך מדי. הוא ארוך מדי. נכון. אבל גם לקס פרידמן, הם כולם, זה הז'אנר עכשיו, נכון? הכי טוב זה אוברמן. תקשיבו, זה פשוט 3 שעות, מדע, רק מדע, מלך. אבל ג'ו רוגן, מה הוא עשה? הוא כזה עכשיו יש טרנד, נכון? מביאים כל מיני אנשים לדיבייטים. אז הוא הביא את דייב סמית, שהוא, לא יודעת אם שמעתם את השם, הוא גם פודקאסטר ידוע, הוא קומיקאי, ושונא ישראל גדול. ליברטריאן שונא ישראל גדול. כן, שגם מה קשור עכשיו אתה ליברטריאן וגם שונא ישראל? חיים, זה לא... לא, יש כאילו זרם מאוד ליברטריאן, מאוד מאוד חזק, כן, ששונא את ישראל. מעצבן. מה, למה? ואז הוא הביא גם את אהוב ליבנו דגלס מרי, שהוא... נסיך. ואז הם רבו. היה דיבייט, האמת דיבייט טוב. למה מרי לא מדליק משואה? זה כן, הוא כאילו גם פחות שנוי במחלוקת, קודם כל הוא הומו, מי שלא יודע, דגלס מרי הומו, והוא הרבה פחות שנוי במחלוקת, הוא גם כאילו אינטלקטואל, וזה כתב כמה ספרים. טוב, אם מירי רגב מאזינה לפודקאסט שלנו, לא, אבל אי אפשר לצפות ממירי רגב הרי, לבחור את דגלס מרי, זה פשוט, זה לא אפשרי, הרי ברור שהיא נבחרת את בן שפירו, כאילו באיזה עולם אתה שם לשני אנשים. לא, מירי, אנחנו קוראים לך, בנוסף לבן שפירו, לקרוא גם בדגלס מרי. אבל בוא נגיד שאם היא הייתה... את מי אני אבחר? כן, לא, בסדר, נו. סו מירי רגב, אבל טוב, בוא תספר לנו על הזווית שלך, באמת אחלה דיבייט. כן, אז הביאו שונא ישראל גדול, עם אוהד ישראל גדול, לי דיין, אז קודם כל נמליץ באמת להאזין לדבר הזה, אבל... כי זה באמת ארוך. זה ארוך מאוד. והם מדברים שם גם על דברים לא קשורים מלא. והיו הרבה פרשנויות, כן, מי ניצח, מי גבר, אני חושב שמה שהדיבייט הזה העלה בצורה מאוד מאוד יפה, ושוב, זה גם היה הקו של מרי, כן? שהוא בא ואמר, אני הייתי בישראל, אתה לא היית בישראל, נגעתי באנשים, אתה לא נגעת, ובאופן כללי אתה מחזיק בתפיסה מאוד שטחית וילדותית. היה סוג של דיבייט המשך עם הגנרל האמריקאי, עם ספנסר, עם סמית, כזה מדבר איתו על דיני מלחמה, ואומר לו, לא, אני מדבר כזה סוג של מוסר אבסטרקטי. מה אנחנו למדים מכל המופע ומכל האירוע הזה, אוקיי? שאנחנו נמצאים בעידן שבו באמת העובדות הקשות הן לא כאלה משנות. כן, הרי שימי לב, הם לא התווכחו על אירועים ספציפיים שהתרחשו, נכון? פשוט לא היה אישו. אנחנו נמצאים... האם מחנה השמדה, כן או לא? האם זה גטו, כן, כאילו דברים כאלה. כן, אנחנו בעיניי נמצאים בעידן... רצח עם. של סיפור, כן? איך אתה מספר את הסיפור שלך, ובאיזה נקודות אתה נוגע בקהל המאזינים שלך. זה קצת מתסכל, כן? כי מעלה שאלות כבדות משקל על היכולת שלנו לגרום לאנשים לשנות את דעתם. על פניו, אם כולנו היינו חושבים כל סוג של מדענים במעבדה, כן? אז תראה לי את הראיות, אני אבחן את ההנחות המוקדמות שלי, ואני אשנה את דעתי. וזה לא בדיוק המצב, כן? ואני עדין פה. ובסוף, אני חושב שאנחנו צריכים ללחוץ חזק על הנרטיב עצמו. ומרי עושה את זה מאוד מאוד טוב, הוא גם עושה את זה טוב בספר האחרון שלו, כן? Democracy and Death Cards. שהוא בא ואומר, בסוף, יש פה סיפור של דמוקרטיה צעירה, חשוב דמוקרטיה צעירה, שמתמודדת מול אויבי המערב, כן? וו החיבור. ובעוד שסמית מדבר בשיח אחר, שיח מופשט בעיניי, שעושה שמות ונזק גדול, כן? שיח כזה של זכויות אדם מופשט, כן? של חפים מפשע שמתים. אגב, זה שיח מאוד מאוד נוצרי, אני חושב, במהות שלו, כן? של מסכנות והחלשים, אנחנו צריכים כזה לחמול עליהם וכן הלאה. אז שוב, אני לא יודע לאיפה זה ילך. אני אגב חושב שמרי כן ניצח. כלומר, לסמית יש את העוקבים, האוהדים שלו, יש לו את המחנה שלו, שבסדר הוא ילך איתו כל הזמן, אני חושב שאנשים חדשים שכזה סוג של הגיעו ונחשפו, ראו מצד אחד אדם יחסית רציני, שמבסס את הדברים שלו, ואינטליגנטי, אל מול מישהו שדי ברור שבסוף, הוא לא באמת שולט בחומר. אז אני מקווה שכן השכל הישר, כן נצליח לנצח.
גם יש לקס פרידמן, אתה יודע, אבל אני חייבת להגיד שכאילו יש איזה טרנד שקצת מציק לי, וזה מציק לי כבר הרבה זמן, במיוחד עם לקס פרידמן, כי הוא כאילו כזה, והם גם כולם יהודים כמובן, לקס פרידמן הוא כזה, הוא אוהב את כולם, ונפגש עם כולם, כן. ורוצה לתת לכולם במה, ואני לא מצליחה להבין את זה, כאילו, הוא הביא גם את דייב סמית לכזה 3 שעות, ש3 שעות הוא פשוט מדבר דברים על ישראל, ואז הוא הביא גם את מרי ל3 שעות לדבר דברים על ישראל, אבל משהו בזה, כאילו במעין הקידוש הזה, של עכשיו אני אביא את כל הדעות, כן, למה? כאילו, יש דברים שלא לגיטימי להגיד. אני חושבת שזה לא לגיטימי להגיד שישראל מבצעת רצח עם, וישראל עושה שואה. סבבה, בעיניי זה לא לגיטימי להגיד, זה פשוט אמירה לא לגיטימית. כן. עכשיו, מה הופך את... כאילו, אני לא מצליחה להביא את הקידוש הזה. אז תראי, אני מסכים, אני לא מחזיק בעמדה ליברלית קיצונית של חייבים שכולם יביעו את הדעה שלהם. זה בסדר שכולם יביעו את הדעה, אבל זה גם בסדר להגיד... אני חושב שדווקא דייב סמית, שוב, הוא מתוחכם, קשה לבטל אותו. אין לך איזה עוגנים חזקים לבוא ולהגיד, שמה, הדעות שלך כל כך מופרכות, או כל כך מגונות, שלא קרה לך יותר. לעומת זאת, תחשבי שנייה על קנדיס אורנס, שזה די ברור שא' כל היא התפלפה, וב' היא פשוט אנטישמית. אז נניח, אם הם מביאים אותה לאיזה 3 שעות, הייתי מאוד מתקומם, ואולי אפילו אני הייתי מפסיק לצפות בפלטפורמה הזאת. ויש אנשים שגם אם די ברור לנו שהם קורצים לה או מזדהים איתה, הם עדיין לא שם, ולכן זה קצת מסוכן לבטל אותם. כן, לבוא ולהגיד... כן. למרות שאלקס כן הביא איזה מישהו, לא את דייב סמית, אבל הוא כן הביא מישהו אחר, שממש כאילו הצדיק את המעשים של החמאס. ממש הצדיק אותם ואמר... כן, ואין מה זה, וזה לוחמי חופש, וכאילו ממש דברים מהסוג הזה. פשוט הקידוש הזה כל הזמן, של כאילו להביא את כל הצדדים, במיוחד של אנשים כאלה, שהרבה מאוד אנשים מאזינים להם, כאילו אם זה ג'ו רוגן או לקס פרידמן, כאילו אנחנו מדברים על פודקאסטים של כאילו, כזה, לא יודעת, כמו בן שפירו, כאילו באמת הרבה אנשים מאזינים לזה. לא יודעת, אני לא חושבת שצריך לבטל אותם, או שצריך איזה חוק נגד זה. לא לגמרי, אני חושב שהתגובה צריכה להיות תגובה של במות מתחרות, בין אם זה הבמה של שפירו, או סמי אריס ואחרים. בסוף אתה צריך לנצח אותם במגרש שלהם, וזה אומר שהפודקאסט שלך יהיה טוב יותר. כן? ואז אתה אדון לעצמך, אתה יכול להחליט את מי אתה מביא ואת מי לא. כן, נגיד, לקס כן הביא את ביבי, וזה, אני חושבת, אחד הפרקים הכי טובים של ביבי, הוא דיבר שם באנגלית, ופשוט בן אדם מתבטא, כמו שלא שמעתי אותו מתבטא, בחיים. כאילו, וזה מאוד מאוד עצוב, וזה כאילו מעלה גם כל מיני שאלות, אבל באמת פרק מעולה. טוב, נושא האחרון שאני רוצה שנדבר עליו, זה כל הפסטיבל שיש לנו עכשיו. דיברנו על, אנחנו מדברים על זה בהמשכים, אבל אני חושבת שמה שכן מעניין עכשיו, וכן הייתי שמחה שתגיד לנו את הזווית על זה, אז רונן בר הגיש תצהיר, שכאילו בסדר, אוקיי, לא יודעת מה המטרה של התצהיר, כאילו מה בדיוק הוא ציפה להשיג וכן הלאה, אבל הגיש את התצהיר, ואחד הדברים שהוא אומר שם, זה שנתניהו אמר לו במפורש, שבמקרה של משבר חוקתי, למי הוא צריך לציית? לממשלה או לבגץ? ואני מעלה את השאלה הזאת בפניך. כל הקטע במשבר חוקתי, זה שלא ברור למי צריך להקשיב ולמי צריך לציית. נכון? שוב, משבר חוקתי, זה אומר שרשויות השלטון השונות לא מסכימות אחת עם השנייה בנוגע לבסיס שבבסיס, כן? ולכן אפשר לבוא אפילו ולטעון שבמובנים מסוימים אנחנו סוג של חוזרים למצב הטבע. כלומר, אין לנו הסכמה, כן? על מהו התחום הלגיטימי של בין אם זה הרשות השופטת, בין אם זה הרשות המבצעת, אז קודם כל, it's an open debate, מה שנקרא, זה built in לעצם מסגור הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. זה שיש אנשים שפשוט לא מעלים על דעתם, אני חוזר על זה פעם אחר פעם, הם פשוט לא מצליחים לדמיין מצב שבו לא מצייתים לפסיקה של בית המשפט העליון. כן? בית המשפט העליון הוא החוק, מה זאת אומרת? אתה חייב לציית, שוב, לא משנה מה. שוב, במחשבה של האנשים האלה, הרשות המבצעת יכולה לחרוג מהחוק. הרשות המחוקקת יכולה לחרוג מהחוק. כל השחקנים שיש יכולים לחרוג מהחוק. איזה רשות לא יכולה, by definition, מה שנקרא לחרוג מהחוק? בית המשפט העליון. למה? כי הוא מפרש את החוק. נכון? זה סוג של ניצול לרעה של מילים. מה הכוונה? כי אנחנו אומרים, טוב,
בוא נדבר על שלטון החוק. כולם יודעים מה זה שלטון החוק, נכון? באמת לא. שלטון החוק, כולם כפופים לחוק. חוק שהמחוקק ניסח וקבע. אבל אז, פה זה הטריק, אוקיי? המחוקק קבע את החוק, אבל מי מפרש את החוק? בית המשפט העליון. אז למעשה, מי שקובע מה החוק, נכון, זה השופטים. עכשיו, ברור, כל מי שיש שכל בקודקוד, כן? זה לא. זה תיאור מניפולטיבי של המצב, כן? בית המשפט צריך לפרש את החוק בהתאם לקבעת המחוקק. וכאשר המחוקק סבור שבית המשפט לא עושה את זה, הוא צריך לאזן, לרסן ולבלום אותו, ואצלנו זה משהו שהוא בלתי אפשרי מסתבר, כן? כי אתה לא יכול לאזן, לבלום ולרסן את בית המשפט העליון, אתה אפילו לא יכול לשלול ממנו שימוש בעילות מנהליות כמו עילת הסבירות. ולכן עולה פה שאלה אמיתית, מה הממשלה ומה הכנסת צריכות לעשות, כאשר לשיטתן, בית המשפט פשוט עובר על החוק על דרך הפרשנות שלו. כלומר, זה לא שבית המשפט יוצא החוצה לציבור ואומר, אני מפר את החוק עכשיו. כן. יכול להיות, זה לא יקרה, כן? הוא תמיד יפרש את החוק, אבל מתישהו שאר הרשויות צריכות לבוא ולהגיד, הפרשנות שאתה הבאת, זה פשוט להפר את החוק במילים מנומסות. ואנחנו שמות לך תמרור אזהרה, או תמרור עצור בנקודה הזאת. שוב, זה שיש כל מיני אנשים שלא מעלים את זה על הדעת, זה כאילו, לא יודע, כשל בדמיון שלהם, או פשוט, אבל שוב, זה הכל חוזר, הכל חוזר לבסיס, כן? שוב, בשיח הציבורי שלנו, יש שתי רשויות רעות, ויש רשות אחת שהיא טובה. יש רשויות רעות שהן פוליטיות ומניפולטיביות, ורוצות כוח ועוצמה וסמכות, וחס ושלום אם לא נגביל אותם. יש רשות טובה, שהיא שומרת סף, היא בלם, היא איזון, היא ספוג, כן? היא לא עושה שום דבר רע. כשזו נקודת המוצא שלך, אז כל מה שבית המשפט אומר זה מקובל ולגיטימי, וצריך להקשיב ולעשות. כל מה ששאר הרשויות עושות זה רע, מגונה, וצריך לחשוד בהם וזה. שוב, זה לא שיח דמוקרטי, זה אפילו לא משפט חוקתי. זה כאילו, בעיניי זו ליצנות אינטלקטואלית. זה בגדול. עכשיו, בסוף אם יש משבר חוקתי, שכזה, השב"כ וכל גוף אחר, כולל אנחנו האזרחים, צריכים להכריע למי לציית. מה יש לנו? יש לנו בסוף את החוק. יש לנו החוק מכפיף את השב"כ למרות הממשלה. אצלנו, השב"כ הוא רואה את עצמו כפוף ליועצת המשפטית לממשלה. ששוב, אם תחשבי על זה, זה די הגיוני, נכון? כי בהסדרים המשפטיים המוזרים שלנו, הממשלה כולה כפופה להבל פיה של היועצת המשפטית לממשלה. נכון? חוות הדעת שלה מחייבת. אז אם אני כפוף לממשלה, והממשלה כפופה ליועצת המשפטית לממשלה, אז אולי מלכתחילה פשוט נקצר תהליכים, ישר פשוט נהיה כפופים ליועצת המשפטית לממשלה, ומה שהיא תגיד זה מה שאנחנו נעשה. אז זו הסיטואציה הביזארית שאנחנו נמצאים בה. רונן בר הביא את התצעיר שלו, זה לא מעניין אותי. אם קיבלת בזמן אמת הוראות שבעיניך הן לא חוקיות ולא ראויות ומגונות, אני מצפה ממך להתפטר על השנייה על המקום, לבוא להגיד, אדוני ראש הממשלה, אתה מבקש ממני משהו לא חוקי, בגלל שהממלכה חשובה לי, אני מסיים את תפקידי ואני מודיע לציבור. אם לא עשית את זה, בעיניי אתה סוג של משטאפ ואתה אופורטיוניסט. זה שאתה עכשיו נזכרת, כשפיטרו אותך לבוא ולהגיד את הדברים האלה, אני לא מאמין לך. ואני צייצתי על זה. אני בסוף חושב שכל הסיפור של רונן בר, זה סיפור מובהק של פסיכולוגיה אנושית. ניצב לפנינו ראש השב"כ הכושל ביותר, המביך ביותר, המחפיר ביותר, שידע היסטוריה של מדינת ישראל. והאיש הזה יכול להיכנס לספרי ההיסטוריה בדיוק כמשהו, שזה זה. אבל למה שיעשה את זה? הוא זיהה הזדמנות. הוא אמר, בוא'נה, למה שאני אהפוך להיות דמות מוקצה בציבוריות הישראלית? למה שאני אתבייש לצאת מהבית שלי ולהראות את הפנים שלי בפומבי? שזה אגב ברור שזה מה שצריך להיות, נכון? האדם הזה צריך להסתגר בבית שלו, או אפילו לעזוב את המדינה, כן? כי יש דם יהודי על הידיים שלו, עקב המחדל של השב"כ, כן? הצחיק אותי, נדב אייל, כתב בוויינט, כן? ראש השב"כ העביר התראה אסטרטגית, כן? ראש הממשלה לא עשה את זה כלום. ראש השב"כ העביר התראה אסטרטגית, וראש השב"כ לא עשה איתה כלום. כאילו, איזו מין התראה הוא העביר ומה היא שווה. אז במקום זה הוא בא ואומר, אז בוא'נה, אני יכול אבל להיכנס לספרי ההיסטוריה כשומר הסף של הדמוקרטיה הישראלית. ככה גם יאיר לפיד קרא לו, שומר סף. יש פה עגלה שנוסעת, והיא פופולרית. אני יכול לקבל זמן נאום איך זה נקרא? בקפלן. כן, כל מה שאני צריך לעשות, זה להציג את עצמי
כמי שמונע, אני מונע בגופים ממש, כן? את הפיכתה של ישראל, איזו רודנות מפלצתית. שוב, נדב אייל, זה אפילו כותרת שווי בוויינט, כן? כאילו, בלי רונן בר, לא הייתה דמוקרטיה יותר. תשמעי, מפתה, לא? מפתה מי להפוך להיות הדמות הנקלט שאתה אמור להיות עקב המחדל שלך, לגיבור, גיבור של מחנה מחאה שלם. גם להצטרף לקבוצה רבה של אנשים שיושבים באולפנים ומספרים. אז זהו, אז שוב, אז אותי זה לא מפתיע. ברור שזה מה שרונן בר הולך לעשות עכשיו, כן? כי הוא נלחם פה על המורשת שלו, על השם שלו, כן? אז אני לגמרי רואה את זה רק דרך הפריזמה הזאת. אנשים שעובדים בשב"כ, כאילו, אנשים שאשכרה, לא יודע, סוכנים ודברים כאלה, שכאילו, וואלה, מסכנים את החיים שלהם כל יום, איך הם מרגישים, כאילו, סביב הדבר הזה? אני בעיקר מרחם עליהם. כאילו, זה ממש עצוב. הם בעיניי נפלו קורבן לראש שב"כ, שהוא פשוט ביזיון, כאילו. אבל גם כל השיח, כאילו, איזה באסה. שכזה מי לעבוד בארגון שכאילו יש לו משהו כל כך חשוב, זה הפך להיות עוד משהו שאנחנו עכשיו מתווכחים עליו, וזה מטורף. לגמרי. אני אומר, מה שרונן בר עשה לשב"כ, אני אגיד לך, רונן בר מאלץ את הציבור לנקות את הארגון הזה. כלומר, אני חושב שראש השב"כ הבא חייב להיות מישהו מבחוץ, אזרח, סטייל משה ארנס, צריך לנקות את השורות, לנקות, לעבור מחלקה, אגף, להעיף כל ביטוי שהוא לפוליטיקה. אין ברירה פשוט. מאוד קשה להחזיק בצדקת הדרך, כשזה הופך להיות ככה, וגם אמרנו את זה פרק קודם, בסוף ארגון שיש לו כל כך הרבה כוח בידיים, שהופך להיות כלי פוליטי, זה גורם לי לאבד אמון בו, וזה לא פחות ממסוכן. וזה רק עשוי להוביל לעוד מחדלים ולעוד דברים שיכולים לקרות פה. כאילו, קרה פה ערבוב לא טוב. יש פה שגעת. בסוף, יש פה שגעת. סיים עם זה, אני חוזר על זה עוד פעם, זה פשוט כל כך חשוב. תחשבי שנייה על עצם הביטוי שומרי סף. מה זה סף? סף מה? יש חוק. יש חוק שהמחוקק עושה, שהמחוקק כותב. יש חוקי הכנסת. יש אנשים וארגונים שתפקיד שלהם לשמור על החוק. יש חוק. עברת על החוק, לא עברת על החוק, אני לוקח אותך לבית משפט. מה זה השטויות האלה של שמירת סף? מי מינה את האנשים האלה להיות שומרי סף אפלטונים? שוב, אנחנו חייבים להבריא את השיח הדמוקרטי שלנו, למה אחרת אני באמת לא רואה איך יהיה אפשר להמשיך ולמשול פה. אולי במקום עוד תוכנית אקסודוס או ז'בוטינסקי, נעשה תוכנית הדמוקרטיה. אין לנו מספיק תוכניות, אנחנו צריכים עוד. נכון. את יודעת מי תארגן את התוכנית הזאת? אני. אולי אני גם אעמוד בראשה. יאללה. ממש. טוב, תודה רבה לכם על עוד פרק, וניפגש בשבוע הבא.